שלום לכולם, אני איה, אני בת 21 ואני מירושלים, מזרח ירושלים, ספציפית שכונת הר הזיתים, ואני לומדת באוניברסיטה העברית, גיאוגרפיה ויחסים בינלאומיים. כל יום כשאני הולכת ללימודים, גם לפני שהתחלתי לימודים במכינה, באוניברסיטה, כל יום הצלחתי ללכת ללימודים בדרך לא נורמלית, כמו שאר הסטודנטים שמגיעים מאזורים אחרים. אני צריכה ללכת ולעבור ברגל כביש ממש מסוכנת שאין בה מדרכה כדי להגיע לאזור האוניברסיטה. בעצם זה הכביש המחבר בין אזור הר הזיתים לאזור הר הצופים. ולא רק אני, זה הסיפור שלי ושל עוד מספר ממש גדול של סטודנטים שמגיעים מאזור הר הזיתים להר הצופים. אז הכביש עצמו הוא כביש דו-סטרי, כאילו בצד השמאלי שלו בכלל אין מדרכה, ומהצד הימין יש כמעט מדרכה ממש צרה. זה ממש בעייתי כי סטודנטים ואנשים שהולכים צריכים ללכת לאמצע הכביש, וגם הכביש הזה ממש מסוכן עם משאיות שמגיעים מכביש אחד הקרוב ומגיעים לאזור. הפתרון שלי זה להרחיב את המדרכה שתהיה בגודל 1.2 מטר על חשבון המרחב שיש בכביש של המכוניות, ובצורה הזאת יש התחשבות בעמודי חשמל וגם מאפשרת להולכי רגל ללכת בבטיחות. קודם כל התחלנו בעצומה שבה אספנו חתימות של אנשים שמתעניינים לשפר את המצב ועלינו מודעות למצב זה. דיברנו עם אנשים במועצה, בעירייה ועם סגן ראש העיר גם. אם הכל ילך חלק, אני יכולה לראות מספרים גדולים של אנשים ממזרח ירושלים, מהר הזיתים, מגיעים בבטיחות ובקלות לאוניברסיטה ולאזור הר הצופים, ואפשר גם לחשוב על זה יותר רחוק ולחשוב על תחנת הרכבת הקלה שתיבנה בקרוב בהר הצופים ולהפוך את הנקודה הזאת של המקטע הזה לאזור שמחבר בין מזרח ומערב ירושלים ולצמצם פערים בין מזרח